המדרש מגלה, כשאיראן תפתח במלחמה, באותה שנה יבוא המשיח. תקשיבו ללשון המדרש איך זה יקרה. אמר רבי יצחק, לפני 2000 שנה, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. מלך פרס, איראן, מתגלה במלך ערביה, והולך מלך ערביה לאדום, ארצות הברית, ליטול לצה, לבקש עזרה מהם. וחוזר מלך פרס, ומחרים את כל העולם כולו, גורם למלחמה בכל העולם. וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם. ומהחרדה, מהטרור האיראני, אומר המדרש, ויאחזו אותם צירים כצירי יולדה. בישראל מתרעשים ומתבעלים ואומרים, להיכן נבוא ונלך, להיכן נבוא ונלך. ואומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתייראים? אל תיראו, הגיע הזמן גאולתכם. ומסיים המדרש, שבגאולה הראשונה היה לעם ישראל צער ושעבוד מלכויות. אך בגאולה האחרונה שתבוא בקרוב ממש אמן, לא תהיה שום צער ושעבוד מלכויות. ונחכה לו בכל רגע שיבוא.